שמעו דבר אדוני בית יעקב וכל משפחות בית ישראל כה אמר אדוני ממה צאו אבותיכם בי עוול כי רחקו מעלי וילכו אחרי ההבל ויחבלו ולא אמרו איה אדוני המעלה אותנו מארץ מצרים המוליך אותנו במדבר בארץ ערבה ושוחה בארץ צייה וצל מוות בארץ לא עבר בח איש ולא ישב אדם שם ואביא אתכם אל עץ הכרמל לאכול פריח וטובח ותבואו ותטמאו את ארצי ונחלתי שמתם לתועבה הכהנים לא אמרו איה אדוני ותופסי התורה לא ידעוני והרועים פשעו בי והנביאים ניבאו בבעל ואחרי לא יועילו הלכו לכן עוד אריב איתכם נאום אדוני ואת בני בניכם אריב כי עברו יהיה חיתיים וראו וכדר שלחו והתבוננו מאוד וראו הן הייתה כזאת האמיר גוי אלוהים והמה לא אלוהים והמיר כבודו בלא יועיל שומו שמיים על זאת וסערו חורבו מאוד נאום אדוני כי שתיים רעות עשה עמי, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים. העבד ישראל אם יליד בית הוא, מדוע היה לבז עליו ישאגו חפירים, נתנו קולם וישיתו ארצו לשמע. ערב ניצאתו מבלי יושב, גם בני נוף ותחפנחי סרעוך, קוד קוד, לא זאת תעש לך עוזבך את אדוני אלוהיך, בעת מוליכך בדרך, ועתה המלך לדרך מצרים לשתות משיחור, ומלך לדרך אשור לשתות מנהר, תיאסרך רעתך ומשובותיך תוכיחוך, ודעי וראי כי רע ומר עוזבך את אדוני אלוהיך ולא פחדתי אלייך נאום אדוני אלוהים צבאות כי מעולם שברתי עולך ניתקתי מוסרותיך ואת אומרי לא אעבור כי על כל גבעה גבוהה ותחת כל עץ רענן את צועה זונה ואנוכי נטעתיך סורק כולו זרע אמת ואיך נפחת לי סורי הגפן נוכיה כי אם תחבסי בנתר ותרבי לך בורית נחתם עוונך לפניי נאום אדוני אלוהים איך תאמרי לא נתמאתי אחרי הבעלים לא הלכתי ראי דרכך בגי דעי מעשית בכרה קלה מסרכת דרכי הפרא לימוד מדבר באהבת נפשך שאפה רוח טענתך מי ישיבנה כל מבקשיה לא יעפו בחודשך ימצאו הונה מנעי רגלך מייחף וגרונך מצימה ואת אומרי נואש לא כי אהבתי זרים ואחריהם אלך כבושת גנב כי אימצה כן הובישו בית ישראל הם המלכיהם שריהם וכהניהם ונביאיהם אומרים לעץ אבי אתה ולאבן את ילידתנו כי פנו אליי עורף ולא פנים ובעת רעתם יאמרו קומה והושיענו ואיה אלוהיך אשר עשית לך
יקומו, אם יושעוך בעת רעתך, כי מספר עריך, היו אלוהיך יהודה, אם תשוב ישראל, נאום אדוני, אליי תשוב, ואם תסיר שיקוציך מפניי ולא תנוד, ונשבעת חי אדוני באמת במשפט ובצדקה, והתברך ובו גויים ובו התהללו.